לא עוד חמוצים קצת ויקרתי לך עוד אפונה ונחקתי אותו. לא, לא קצת, יש שם חוצה גדולה. רגע. רוצה חצי? ילכת לברוקלין וזאת הולכת לתל אביב. אה? מלא חיים. אה, הוא שם את זה. מה חבל? חבל על מה? אני שם את זה. לא, תגיד לי את זה. זה היה הפסד שלנו. תראי, תראי, את רואה. זה ערוץ טוב. ערוץ טוב. בסדר, תעשו איזה שעון לשולחן. לא, אבל שיבוא אלינו נאמר פני, זה נאמר פני, זה נאמר פני. הנה, בפני של אמרת שיש חומר שלא הגיע אליו, אני מעביר את הכל שיהיה אחיד בפיר. אני
קח חופסה אחרת פה, בקצה שם. את תקחי עד הסוף, תקחי את זה. אבל תרדי למטה, למטה, למטה. אני לא לבנין אבל לקחת. שוקו, שוקו. שוקו, שוקו. אחד יתאבד.